מים ילחל החדר עוד קודם לזה התחיל להתחכם בגאולה עתידה גאולת המשחן מגלות האחרון איסורי הגלות הגזרות השמדות הדריך כל ישראל לתורה ומצוות הדליק כל הנשמות של עם ישראל משיח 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 יאמר השם ביום ההוא אותך השם כי ענבת בי משיח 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 הכין את העולם לגאולה השלמה מהוות ישראל עד אחדות ישראל משלמות הארץ השלמות התורה עד היום הזה הוא מנהיג אותנו עם גילוי העצמות מאיר עולמנו כבר הגיע הזמן של גאולתנו משיח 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 יאמר השם ביום ההוא אותך השם כי ענבת בי משיח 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 משיח, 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 עד מתי?